back all hostages, living and dead. Chief of Staff Halevi told officers that the IDF remains determined to fight Hamas and return all the hostages, whoever we can alive, and those no longer alive for burial in Israel. Halevi spoke of the complexities and dangers involved in the extractions. הלילה, במבצע שהוא לא מקרי, על בסיס מודיעין שעקבו אחריו הרבה מאוד זמן והוא הלך והתפתח, היה לנו מידע על מקום שנמצאים בו חללים קבורים שלנו שנחטפו, וההליכה להביא אותם ממנהרה 10 מטרים מתחת האדמה, להגיע, לחפור, לאתר את המנהרה, להיכנס ולהביא אנשים שלנו שהיינו מאוד רוצים להביא אותם בחיים, אבל גם להביא חלל לקבר ישראל זה דבר מאוד מאוד חשוב. The 6 Israeli